לי מי אתה צועק אלוף, לי או לא? לי או? למי? לא. אני לא אלוף? אלוף! הלאה! יש לי תחושה שיש פה ארסים הערב. אדוני ארס? מה שמך? נועם. נועם? איזה מין שם לארס זה? אחי, לא קוראים לך נועם בחיים. נועם, קוראים לך דולב. נכון? קל דולב. דולב זה רק ארסים, נכון? תדמיין את דולב בבית שלו. שאם עם חברים כזה, אמא שלו, דולב! דולב, בוא לאכול! אמא, קוראים לי דולב! עשה לי בושות, אני דולב! תראה את דולב! הגיע למטבח עם אופניים חשמליים. מה יש לאכול, אמא? פה מורכב לו איזה מישהו, נכון? תמיד יש מישהו מורכב, בחבורת ארסים יש כמה עם אופניים, ואחד תמיד מורכב. זה לא שאין לו אופניים, יש לו, אבל חיים מורכב. זה וידאו או... אינסטגרם. ראיתי אותה משהו, עתה לי תשובה לא הגיונית. זה וידאו, זה אינסטגרם. מה אתה אומר? איך אני אענו? תבא! בואי עכשיו. בואי נשמע, עזבי אותך שטויות, עזבי אותך סטנדאפ. בואי, אני ואת. אתה נמוך לי. אני נמוך לי? התחלנו עם העלבות? כי אני יכול גם לפגוע. רוצה? יכול לעצור שם. מה זה נמוך לך? מה זה אומר? איך? באיזה שפה את מדברת? זו חברה של דולב. אני דולבית! מה זה אומר נמוך לך? מה זה אומר? מה הגובה שלך? מה הרוחב שלך? את רחבה לי מדי, סורי. האמת שאני אוהב מלאות. לא שאת מלאה, אבל אני אוהב מלאות. לא טענתי שאת מלאה, אבל אני אוהב. אני אוהב את כל הסוגים, איך אני איתך? לא, מלאות זה... מלאות זה בנזון, כי אם אתה רוצה לזרוק אותה, יש איך לתפוס. עולה על מלאות. כן, את פיפי, את פיפי. כפרת זורמת, איך קוראים לך? סתם. סתם? סתם. רק סתם. סתם. מתאים מאוד. את כמו העלים בשלכת. השלכת את המוח. היה שלכת של התאים האפורים, שלכת של ה-IQ, ונשארנו עם העץ עירום. העץ ה-IQ עירום. סתם, סתם, את נהדרת. זהו, אין לי מה להגיד יותר בנדון הזה. אני חושב שמצינו את השיחה בינינו. אבל רגע, מה זה אומר נמוך מדי? מה, את שוכבת רק עם גברים שהם יותר גבוהים ממך? צחקה במקום הלא נכון, שהיה שקט כזה. את שוכבת רק עם גברים בגובה שלך? אני שוכבת עם גברים. אז עם מי את שוכבת? באמת? כן. יש פה מישהו מהקרטונס. וואי וואי, הבא הבא הבא. נראה לי מסרט מצויר. מה, אתם לסביות? אני מניח שהיא נוהגת במסעית. לא קרה? הנה, תראי איזה זוג יפה ומכובד. סתם. תדבר איתם, אה? הנה, מזמינו את המאמן, איזה יופי. תראו, מה טוב את המאמן, אתה אוכל, אתה זורק את הקליפות לקערה, ואפשר להגיש את זה שוב.